פעם שמעתם על מישהו שלא אוהב מסאז'ים? אז אני מכיר באופן אישי מישהי כזאת, ואשתי כבר שנים מצהירה שהיא לא אוהבת שעושים לה מסאז' עד אתמול. ואני רוצה לדבר איתכם על הקשר בין מה שקרה אתמול עם אשתי לקשר שלכם לעובדים, ליועצים, לבעלי תפקידים אחרים. תראו, ההתנסויות שקרו לכם בעבר לאו דווקא חייבות לדפוק לכם את העתיד. שמעתם נכון, לדפוק לכם את העתיד. אז ככה, אתמול כשהלכתי למסאז' הקבוע שלי, אני עושה מסאז' תאילנדי קבוע פעם בשבוע, ככה לטפל גם בגוף, אחרי שאנחנו מטפלים במהלך השבוע בכולם, אשתי אומרת לי, תשמע, אני חייבת לבוא איתך לנסות עוד פעם, כי פשוט הרגליים שלי כואבות בטירוף. כשיצאנו, אומרת לי, אתה לא מאמין, לקחתי את השם של המסאז'יסטית, היא פשוט מדהימה, פירקה אותי, ידע בדיוק איפה לגעת בי, בעוצמה הנכונה. למעשה מאותו רגע שיצאנו משם, כל בן אדם שפגשנו, אשתי סיפרה איזה מדהים המסאז', וסוף סוף היא מצאה מסאז'יסטית שמתאימה בול למה שהיא צריכה, היא ללה ושיבחה אותה וממליצה לכולם. מה קרה? היא פשוט פגשה את הבן אדם הנכון. עד אותו זמן היא הייתה בטוחה שהיא לא אוהבת מסאז'ים, כי פשוט היה לה התנסויות לא טובות. אז איך זה קשור לעסקים? כמה פעמים שמעתם בעל עסק שאומר, תשמע, אני עם יועצים עסקיים גמרתי. אני עובדים לא מגייס, אין עובדים טובים בתחום שלי. כל האמרות שפר האלה, אלו אמרות של אכזבות. זה הכל, זה אמרות של אכזבות. זאת אומרת, סך הכל, הבחירה שעשית בפעם הקודמת, או ההתנסות שהייתה לך עם הבחירה שעשית, הייתה לא טובה. זה הכל. למעשה אני תמיד אומר למישהו בשלב הזה, אומר, תגיד, אשתך, זו שאתה נשוי לה כרגע ואתה אוהב אותה, זו הראשונה שפגשת, זו הראשונה שבחרת, הוא אומר לי לא. אני אומר, אז למה אתה חושב שזה שהיה לך התנסות עם שני עובדים בצורה לא טובה, זה מה שאמור לקבוע איך יראה כל שאר החיים שלך? למה אתה חושב שאם היה לך התנסות לא טובה עם יועץ עסקי אחד או שניים, אתה חושב שכולם לא טובים? אולי תסיק מה היה לא טוב עם אותם אנשים שבחרת באותו הזמן? ולמעשה כולכם יכולים לעשות שינוי בדפוסי החשיבה, וכל פריצה משמעותית בחייכם תגיע כשתשחררו את הרעיונות המקובעים האלה. הרי כשאתם דבקים באיזשהו רעיון מקובע ואתם אומרים, אני לא יכול לגייס עובדים או אין עובדים טובים, את מי אתם דופקים? רק את עצמכם. אתם קובלים את עצמכם לאיזשהו תפקיד שאתם אומרים, וואו, פה אין לאף אחד תחליף, זה אני ורק אני עד אחרית הימים. אז התשובה היא ממש לא. יש יועצים עסקיים טובים, יכול להיות שצריך לחפש מבין ה-30-40 אלף שקיימים בשוק כמה יועצים טובים. יש מסאג'יסטיות טובות, יש עובדים טובים. תפסיקו להגיד משהו בהכללה. אני רואה אנשים פשוט עושים הכללה ואני מרחם עליהם, לא בשביל מי שהם מכלילים, הם חושבים שהקהילה הזאת היא לא טובה, אלא מי שהם דופקים זה רק את עצמם. כי ההטבה או השיפור או התוצאה שהייתה אמורה להגיע להם מזה שנגיד הם היו מגייסים עובד טוב שהיה משחרר אותם לדברים אחרים, לעולם לא תגיע, כי הם מחזיקים בכישלון שהיה להם ומפחדים לנסות משהו מחדש. תהיו מוכנים להתנסות בדברים חדשים, אתם רוצים להגיע למקומות חדשים. אנחנו נתראה בשיעור של מחר, ובינתיים מוזמנים לתאג פה מישהו שכל הזמן אומר איזה משהו מקובע כזה והוא בטוח שזה נכון, רק כי פעם הייתה לו התנסות כזאת. יאללה, שיהיה אחלה יום. ביי ביי.